דבר ראשון, מילתא דבדיחותא. פותחים במילתא דבדיחותא. כלומר, מילתא דה פוליטיקה. כלומר, מילתא דה שקרניה. מישהו אמר לי שפרסמו ברשתות, הרב אבינר חולק על הרב טאו, בעניין הרכבת ממשלה. על זה יש שלוש הערות. קודם, מעשה בילד קטן שמוכר עיתונים ברחוב, תן לי עיתון, כן אדוני, 2 שקלים. אבל כתוב פה 1.5 שקל. אתה לא יודע שכל מה שכתוב בעיתון זה שקרים. דבר שני, עשו לי באמת כבוד גדול. זה מנפח את הגאווה. לשים אותי בדרגת חולק על הרב טאו. אף פעם בחיים לא שמו אותי בדרגה כזאת. חולק על הרב גרינלוולד, אפשר. זה עוד לא קרה, אבל נגיד. על חולק על הרב טאו? זה כאילו לחלוק על השולחן ערוך. הרי מה יכול לחלוק על השולחן ערוך? אותו דבר, אז זה באמת, מי שעד היום הזה חשב שאני נמלה, עכשיו הוא יודע שלא. הערה שלישית, הבעיה שזה לא נכון. אני לא חולק עליו. לעומתו, באמת אולי אני נמלה. אולי. זה גם כבר מדרגה להיות נמלה לעומתו. זה לא קשור. הוא מעשה ברב אחד חשוב, שנכנס לרב צבי טאו לפני כמה ימים, ואמר שהוא לא מסכים עם דברי הרב טאו בעניינים כאלה של הרכבת ממשלה. כשהוא אמר את זה, היה שם הרב אוידל, הרב הגדול הזה, תלמיד של הרב טאו, צעק עליו 3/4 שעה רצוף, ואמר לו, כשעוד לא גמרת לנהוג חלב, הוא כבר היה תלמיד חכם גדול, 3/4 שעה צעק עליו, ואמר, אני לא יכול לסבול יותר להיות פה, ירד, נסע. אז אותו דבר היה. דבר שלישי, זה מאוד מעודד. כי אם משקרים להחליש את הרב טאו, סימן שמפחדים, פחד מוות. בוודאי, תמיד מפחדים מן האמת. האמת לא מפחדת מכלום. האמת אינה ביישנית ואינה פחדנית. אבל הוא אומר אמת. וזה מעצבן הרבה אנשים. אבל בי שיאמר לזכותם של הרבה אנשים, אמרו, תראה, לפני הרבה שנים הוא אמר ככה, חשבתי שזה לא נכון, עכשיו אני רואה שזה נכון. אבל כמובן, יש מערכת תירוצים לחלוק על הרב טאו, אני לא זוכר את כולם, כי יש הרבה. הוא אדם גדול, אבל הוא לא בעניינים. הוא במשבר שאז, שנפטרה הרבנית, הוא באי ביתו, מסבנים אותו, מה עוד טענות? אני כבר לא זוכר. סיפרתי, יום אחד הגעתי לבניין הישן של הישיבה, הבניין החדש של הישיבה, מרכז הרב שבנו, בדיוק, היה שם שלט גדול, סכנה, כאן בונים. בדיוק עבר רב ציודה, אמרתי לו, סכנה, כאן בונים, קריאה. אז יש שחושבים שהרב טאו הוא סכנה, כי הוא בונה דברים.
מעולה. ומה שיש הרבה שחולקים על השולחן ערוך, הבנגן אברהם, והטז, והשח, והרימה, זה מראה כמה הוא גדול. כי בדקתי על הרב דוד כהן, לא הרימה חולה, לא הטז, לא השח. אין להם זמן בשביל חצי נמלה, לעומתם. מדרגות. לא, רבע נמלה. אז אם חולקים כל כך על השולחן ערוך, סימן שהוא גדול. אלה שחולקים עליו הם צדיקים. הם לא, איך קוראים לזה, תקשורת.